מה הוא תכנן? ברוב אתה! האבא חכם, הוא אומר לך תשובה נכונה. להשמיד, להרוג ולאבד. כולם. כולם. לא רק מי שב... הוא לומד טוב. עכשיו, מה זה כולם? למה לא רק כדי שבפרס ושמשסר אווירה? למה את כולם? מה עשינו אתמול? שאני טסטר. בומי, לא יודעת כלום. אני טסטר. מה? לא, אתה טסטר. מה עשינו את אני טסטר? אני במטוס. הבאנו מחצית השקל. מחצית השקל. למה הבאנו מחצית השקל ולא שקל? למה? מה? כביחד. זה מפורסם! אחד אחר! זה מפורסם! לא רוצה לשמוע את זה! משהו קורה אני רוצה! משהו קורה! לא סיימתי. זה מפורסם! למה מחצית השקל ולא שקל? למה? כי בן אדם אחד... לא, תקשיב, לא סיימתי דבר. אתה עוזר אותה!